אנשים, מה קורה את הצ'ופם? אני מיכל, היום אני אעשה לכם את סרטון סקירת קופסת יוני של ביוטי בוקס. אז בואו נפתח את זה. טוב, אז הנה הקופסה. מאוד אהבתי את הצבעים שלה, בשונה מהקופסה הקודמת, הצבעים האלה הרבה יותר מלאי שמחת חיים, צבעוניים כאלה. אז בואו נראה מה יש פה. כרטיסייה תואמת, זה מה שיש לנו פה. אז וואו, יש ריח ממש טוב לקופסה, יש איזה ריח פרחוני. וואו, אני מתה לדעת מה יש פה. וזה מה שיש פה, אתם רואים את זה לפניי? כן, כן. וואו, איזה ריח. תראו. בואו נתחיל. אז הדבר הראשון שאני רואה פה זה בושם של רוברטו קוואלי. בואו נחפש אותו. דוגמית. אני חייבת להגיד שאני כבר לא מתלהבת מדוגמיות. אני לא כל כך משתמשת בהם, אלא אם כן אני הולכת לאיזה טיול או משהו. נתתי את כל הדוגמיות שלי של הבשמים לאחותי ענבל, היא הרבה יותר אוהבת את זה ממני. אז כן, חייבת שיש לזה ריח באמת, כמו שאמרתי, פרחוני. בגדול הוא עולה 249 ב-50 מיל. אז כן, אבל יש לזה ריח מאוד פנסי. אבל כמו שאמרתי, נמאס לקבל דוגמיות כאלה שאפשר גם לקבל אותן במתנה, זה באמת נמאס. ריח מאוד איכותי. הדבר הבא שאני רואה פה זה אפטר בייט אוטם, איפה זה? הנה, זה. זה מוצר השנה, וואו. זה חייב להיות משהו טוב. זה ג'ל להרגעה מיידית של האור לאחר עקיצות. בעל ניחוח נעים במיוחד ומכיל אלוברה וקמומיל. זה גודל מלא וזה עולה 29.90. וואו, ממש מגניב. אז כן, זה תכשיר נגד יתושים, ואתם לא מבינים כמה זה יכול לעזור לי בצבא, למרות שכבר יש לי, אבל אומרים שזה ממש טוב. אופס, זה כל כך שימושי, אני יודעת שאני אשתמש בזה. אז הנה, ככה זה נראה. וכל ה... אומרים, הנה, בוא נראה. טוב, אז אני כמובן שאשתמש בו לצבא, אני כבר שמה אותו בתיק. אם הצרכנים בחרו בו, אז זה אומר שזה מוצר באמת טוב. והמוצר הבא שאני רואה פה זה וולה, או וולה, איך אומרים את זה? זה בעצם מסכת ריפר מתוך סדרת סיסטם פרופשיונל המיועדת לשיער פגום, מעניקה לו שיקום, הזנה ובנייה מחדש. אז יש לזה 30 מיל שזה עולה 39.90, ויש את זה ב-400 מיל שזה עולה 190 ש"ח. כן, אז אני אנסה את המסכת כשיער, שזה ריח מאוד נעים. אני חייבת להגיד שאני הרבה יותר אוהבת מסכות לשיער מאשר מרככים, כי הם עושים את העבודה ממש טוב וחזק ומשפרים את האיכות של השיער. והדבר הבא שהם הביאו לנו, שאני מתרגשת כי אני אוהבת שנותנים לי דברים מאסי, אז הביאו לנו לק מאסי, כן. זה ואת האמת שיש לי צבע ממש דומה לו, אני חייבת להראות לכם את הצבע. אז הנה, זה הלק שהביאו לנו וזה הלק שיש לי. כמו שאתם רואים, צבעים די דומים. בכל מקרה, אז הצבע הזה, כמובן מי שלא יודע, הלקים של אסי עולים 56, אבל תמיד יש הנחות, מבצעים, בלה בלה בלה. אז כן, זה מספר 862 וקוראים לו Fashion Playground. זה בעצם, כמו שאתם רואים, צבע ירקרק בעיר, מאוד חמוד, מתאים לקיץ. אחלה. והדבר הבא שקיבלתי זה דוגמית קטנה. כן, יופי, שוב. לראש פוזה קרם הגנה מהשמש. אהבתי. שימושי לצבא. אני שמש כל הזמן. אז כן, זה בעצם דוגמית של קרם הגנה קטנה. וזה עולה 83 שקל ב-50 מיל. כן, בוא נפתח.
נראה הוא זה SPF 50 שזה גבוה ממש, אבל זה קטנצ'יק וזה חבל מאוד, אבל בסדר, נסתפק. זה ממש המרקם שלו מאוד קליל ויש לו ריח תרופתי. והדבר האחרון זה זה, קוראים לו ג'ין פרובנס. נראה לי אני אומרת פה את כל המוצרים בטעויות, פשוט האנגלית שלי דווקא טובה, אבל אי אפשר להבין. זה סבון רחצה מוצק, והוא ב-100 גרם עולה 20 שקל. סבון עשיר בתמצית שמן זית, פרחי ורדים ומרכיבי לחות. בואו נראה איך הוא נראה. אומרים שזה בריח תפוז. מגניב. כן, וואו, זה בריח תפוז חזק. יש לזה ריח ממש ממש חזק, חריף כזה. טוב, זה בסדר, נחמד. סבון זה דבר מאוד זול שאפשר להשיג בכמה שקלים, אז נחמד. וזה הכל היום, סך הכל 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 מוצרים. מגניב, אהבתי. מקווה שנהנתם מהסקירה. כן, יופי. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא וקסום ומהמם. ביי.